יש לנו גאות חדשות לי בינתיים עד שקוראים נגרות. אז בואו נתחיל. אז יש לי את הנקר הזה 5 ורוד, 2 סגול, 1 אדום, והאימוג'ים האלה. גולגולת, פרוח, עכבר ופרח. נתחיל עם 5 ורוד. לוורוד ראשון יש לי את הפופ-אפ הזה. לוורוד שני את הפופ-אפ הזה. לוורוד שלישי את זה. לוורוד רביעי את זה. ולוורוד חמישי את זה. עכשיו 2 סגול. במקרה הזאת בין סגול. בסגול ראשון יש לי את זה. ועוד שני את הקיפוד אוויר. עכשיו 1 אדום. לאדום יש לי תות. גולגולת אין לי. תפרוח יש לי. יש לי תפרח קטנצ'י כזה. עכבר גם יש לי. טוב, כאן העכבר. רגע אני אפתח פשוט זה פה לא עובד. הנה העכבר. הוא פה בבקי. לא עובד. ופרח. לפרח יש לי אותו. הצלחתי כמעט בהכל.